שלום לכם, אני ז'נגי. משיחיים מאמינים שכאשר ישוע אדוננו אמר נשלם על הצלב, הוא בעצם אמר שעבודת האל לישועת האדם הושלמה. אז כולם בטוחים שכאשר אדוננו יחזור לא תהיה לו עבודת ישועה לעשות. והוא רק ירים את כל המאמינים גבוה למעלה אל הרקיע כדי לפגוש את אדוננו. ייקח אותנו לשמיים ובזה זה יסתיים. זה דבר שהמאמינים באדוננו מאמינים בו בחוזקה. זו הסיבה שרבים כל כך תמיד מביטים אל הרקיע, ממתינים בחוסר מעש שאדוננו ייקח אותם לתוך מלכותו. אבל כעת הגיעו האסונות הגדולים. ורוב המאמינים לא חזו בביאת אדוננו, אז אמונתם מתמעטת והם מרגישים מיואשים. לחלקם יש ספקות. האם הייתה הבטחת אדוננו אמיתית? האם הוא מגיע או לא? למעשה, ישוע אדוננו חזר בסתר כבר אנוש לפני זמן רב. ביטא אמיתות רבות, ובנוסף לזה עשה גם את עבודת השיפוט החל מבית האל. אבל מרבית האנשים לא מנסים להקשיב לקולו של האל, ולא מחפשים לשמוע את דברי רוח הקודש לכנסיות, וכל הזמן מניחים שאדוננו מוכרח לבוא על ענן כדי לקחת אותם אל השמיים. כך שהם מפסידים את ההזדמנות לקבל את פני האל. זאת תהיה חרטה לכל החיים. ייתכן שיש לזה קשר הדוק לאופן שבו אנשים מפרשים את מה שאמר ישוע אדוננו על הצלב. הוא אמר נשלם. אז קודם כל נתחיל בזה. מדוע מאמינים רבים כל כך חושבים שהמשמעות של מה שאמר ישוע אדוננו נשלם היא שעבודת האל ישועת האדם בעצם כבר הסתיימה? האם יש לכך בסיס כלשהו בכתבי הקודש? האם זה אושר על ידי רוח הקודש? האם אדוננו אי פעם אמר שהוא לא עומד לבצע יותר עבודה לישועת האדם? האם רוח הקודש העידה שהמילה הזו התייחסה לכך שאלוהים השלים לחלוטין את עבודת הישועה שלו? אנחנו יכולים לומר בביטחון שלא. אם כן, מדוע מגדירים את משמעות המילה הזו שאמר ישוע אדוננו כהצהרה שעבודת הישועה של האל הושלמה אז במלואה? הייתי אומר שזה קצת מגוחך, לא? הבנת דברי האל היא לא מלאכה קלה. נאמר באיגרת פטרוס השנייה פרק א' פסוק כ', וזאת עדו ראשונה, שכל נבואת המקרא אינה עניין של פירוש אישי. ההשלכות של פירוש כתבי הקודש בעצמכם הן חמורות מאוד. לדוגמה, נסו לחשוב על הפרושים. הם פירשו את הנבואות בתנ"ך לגבי המשיח על פי רצונם הפרטי. וכתוצאה מכך, המשיח הגיע, והם ראו שישוע אדוננו לא התאים לפרשנויות שלהם. אז הם גינו את עבודתו, ואפילו גרמו לצליבתו. הם התמודדו עם השלכות חמורות מאוד. זה הוביל באופן ישיר לכך שהם נידונו לכף חובה על ידי ישוע אדוננו. הם כוללו. אז ברגע שבו ישוע אדוננו אמר נשלם על הצלב, על מה בדיוק הוא דיבר? כדי שאנחנו נוכל להבין זאת, יש לחשוב בזהירות על הנבואות בכתבי הקודש לגבי חזרת אדוננו באחרית הימים. ובמיוחד על הדברים שישוע אדוננו בעצמו אמר שיעשה, והמשלים שלו על מלכות השמיים. לדברים הללו יש קשר ישיר לעבודתו באחרית הימים. עלינו לפתח הבנה בסיסית של המשלים והנבואות האלה, כדי שאנחנו נוכל להבין נכון על מה באמת דיבר ישוע אדוננו, כאשר אמר זאת על הצלב. אפילו אם לא מבינים זאת לחלוטין, אין שום סיבה להניח אף לרגע שהוא התכוון שעבודת האל לישועת האדם נעשתה לגמרי במלואה. זו אמונה שרירותית ומגוחכת לחלוטין. למעשה, אם נשקול ברצינות את הנבואות והמשלים של ישוע אדוננו על מלכות השמיים, אנחנו ללא ספק נשיג הבנה בסיסית של המלכות, וגם של עבודת אדוננו בחזרתו. ואז לא נפרש באופן שגוי את ההצהרה שאמר באותו רגע, נשלם. ישוע אדוננו התנבא. עוד רבות יש לי להגיד לכם, אלא שאתם אינכם יכולים לשאת זאת עכשיו.
אבל הוא אשר הוא רוח האמת, כשיבוא ידריך אתכם אל כל האמת. איש השומע את דבריי ואינו שומר אותם, אינני שופט אותו. כי לא באתי לשפוט את העולם, אלא להושיע את העולם. מי שדוחה אותי ואינו מקבל את דבריי, יש השופט אותו. הדבר אשר דיברתי, הוא ישפוט אותו ביום האחרון. האב איננו שופט איש, אלא נתן את כל המשפט ביד הבן. גם סמכות נתן לו לעשות משפט, כי בן האדם הוא. ובאיגרת פטרוס הראשונה נאמר, שהרי עת להתחיל המשפט מבית אלוהים. בספר ההתגלות רואים, הנה, ניצח האריה משבט יהודה שורש דוד, לפתוח את הספר ואת 7 חותמי. מי שאוזן לו ישמע נא מה שהרוח אומרת לקהילות. ישוע אדוננו עשה גם שימוש במשלים לתיאור מלכות השמיים. למשל, ועוד דומה מלכות השמיים לרשת שהושלכה לים ואספה מכל מין. כאשר נתמלאה, העלו אותה לחוף, וישבו ולקטו את הטובים לתוך הכלים, ואת הרעים השליחו. כך יהיה בקץ העולם. המלאכים יצאו ויבדילו את הרשעים מבין הצדיקים וישליחו אותם אל תנור האש. שם יהיו היללה וחרוק השיניים. אנחנו יכולים לראות מהנבואות והמשלים הללו, שישוע אדוננו אמר שהוא יעשה עבודה רבה כשיחזור. אבל החלק החשוב ביותר בה הוא ביטוי האמת ועשיית עבודת השיפוט. זה יוביל אנשים להצליח להיכנס בסופו של דבר אל כל האמיתות, ואז ימוינו האנשים על פי סוגיהם. הניתנים לידי שלמות יהפכו למושלמים, ואלה שיהיה הכרח לסלק יסולקו. זה ללא כל ספק יהווה מימוש מלא של דברי ישוע אדוננו בנוגע למלכות. חישבו על משל החיטים והעשבים הרעים, על רשת הדייג, על העלמות החכמות ועל העלמות הכסילות, על הכבשים והעיזים ועל העבד הנאמן והעבד הרע. עבודת השיפוט שתחל בבית האל תפריד בין החיטים לבין העשבים הרעים, בין העבדים הנאמנים לבין הרעים, בין אלה שאוהבים את האמת לבין אלה שרק מתאווים לנחמה. העלמות החכמות ינחחו במשתי החתונה של עשה ויהפכו למושלמות על ידי אלוהים. ומה בדבר העלמות הכסילות? הן יפלו לתוך האסונות, יתייפחו ויחרקו שיניים מכיוון שלא הקשיבו לקולו של האל. זו עבודת השיפוט שבוררת את כולם בהתאם לסוגם, מתגמלת את הטוב ומענישה את הרע. וזה יהווה הגשמה מלאה של הנבואה שבספר ההתגלות. המעוול שיוסיף לעשות עוול, הטמא שיטמא עוד, הצדיק שיצדק עוד, הקדוש שיתקדש עוד. הנני בא מהר, ואיתי השכר לשלם לכל איש כמעשהו. כשאנחנו מבינים באמת את נבואות ישוע אדוננו, אנחנו רואים שעיקר חזרת אדוננו באחרית הימים היא לשם ביטוי האמת וביצוע עבודת השיפוט, ברירת האנשים בהתאם לסוגם וקביעת סופם. אז האם אנחנו יכולים באמת לטעון שכשישוע אדוננו אמר נשלם על הצלב, הוא אמר שעבודת האל לישועת האדם סוף כל סוף הסתיימה? האם נמשיך להביט בטיפשות אל הרקיע ולחכות שישוע אדוננו ירד על ענן ויקח אותנו למעלה כדי להיפגש איתו? האם עדיין נגנה כלאחר יד את כל האמיתות שאלוהים יבטא כשיעבוד באחרית הימים? האם אנחנו נעז להכחיש במצח נחושה שאדוננו חזר בבשר כבר אנוש כדי לעשות את עבודת השיפוט של אחרית הימים? האסונות הגדולים כבר הגיעו, הם כאן איתנו. והרבה אנשים דתיים עדיין אבודים בחלומם על חזרת אדוננו, וחושבים שהוא לעולם לא יגרש אותם. הגיע הזמן להתעורר. אם לא נתעורר, מרגע שיגמרו האסונות, והאל הכל יכול יופיע בגלוי מול כל האנשים, אלוהים ייצור מחדש את השמיים ואת הארץ. וכל אותם אנשים בעולם הדתי ייללו ויחרקו שיניים. זאת תהיה הגשמה של הנבואה בספר ההתגלות. הנה, הוא בא עם העננים. כל עין תראה אותו, גם אלה שדקרוהו
ויספדו עליו כל משפחות הארץ. רבים ודאי ישאלו, אז למה באמת התכוון ישוע אדוננו באותו הרגע שבו הוא אמר נשלם על הצלב? למעשה זה פשוט מאוד. דבריו של ישוע אדוננו תמיד היו מעשיים מאוד. אז באותו הרגע שבו הוא אמר זאת, הוא לבטח התייחס לעבודת הגאולה שלו. אבל אנשים כל הזמן מתעקשים להבין את המילה המעשית הזו של אדוננו כמתייחסת לעבודת האל ישועת האדם, אבל זה שרירותי לחלוטין. מכיוון שאלוהים רק השלים חלקית את עבודתו לישועת האדם, נותר עדיין השלב הקריטי ביותר, השיפוט שלו באחרית הימים. מהי בדיוק הסיבה לטעון שהמשמעות של נשלם היא בעצם שכל עבודת האל לישועת האדם כבר נעשתה? האם זה לא די מגוחך וחסר היגיון? מדוע מלכתחילה נצלב ישוע אדוננו? מה בעצם השיג באמצעות זה, מה לבסוף הייתה התוצאה? כל המאמינים יודעים בבירור, מכיוון שזה מתועד בבירות רבה מאוד בכתבי הקודש. ישוע אדוננו בא לגאול את האנושות. באמצעות צליבתו, ישוע אדוננו שימש כקורבן חטאת של האנושות. לקח על עצמו את החטאים של כולם, כדי שלעולם לא יידונו עוד לכף חובה ולא יצאו להורג תחת החוק. ואז חטאי האנשים יוכלו להיסלח כל עוד הם יאמינו באדוננו, יתפללו אליו והתוודו בפניו. והם יוכלו ליהנות מחסדו המופלא של אלוהים. זו ישועה על ידי חסד. וזה מה שהשיגה עבודת הגאולה של ישוע אדוננו. למרות שחטאינו היו נסלחים באמצעות אמונתנו, איש לא יכול להכחיש שעדיין לא יכולנו אלא להמשיך לחטוא כל הזמן. אנחנו חיים כל הזמן במעגל חוזר של חטא, התוודות וחטא נוסף. לא נחלצנו מחטא. מה המשמעות? המשמעות היא שבסופו של דבר עדיין יש לנו אופי חוטא, ויש לנו טבע שטני. אז איננו יכולים להצליח לתקן באמת את הבעיה של המשך החטא לאחר שחטאינו נסלחים. זה ללא כל ספק מותיר את כל המאמינים אבודים. זה דבר כואב מאוד. דברי האל אומרים, והייתם קדושים כי קדוש אני. אלוהים הוא צודק וקדוש, אז כל מי שאינו טהור לא מסוגל לראותו. אז כיצד יוכלו אנשים שתמיד חוטאים ומתנגדים לאלוהים להיות ראויים להיכנס למלכותו של האל? מאחר ואנשים לא נחלצו מחטא לגמרי ולא הפכו טהורים, האם באמת ייתכן שעבודת האל לישועת האדם הסתיימה? ישועת האל תהיה ישועה שלמה. הוא לעולם לא יוותר ויזנח את עבודתו בחצי הדרך. זו בדיוק הסיבה לכך שישוע אדוננו ניבא את חזרתו פעמים רבות. הוא חזר באחרית הימים לפני זמן רב למדי, בהתגלמות בבשר ודם כאל הכל יכול. האל הכל יכול ביטא אמיתות לביצוע עבודת השיפוט, על בסיס עבודת הגאולה של אדוננו. זאת כדי לתאר את האנושות מטבענו החוטא, כדי שנוכל להשתחרר באמת מכבלי החטא, למען הישועה המוחלטת של כלל האנושות משליטתו של השטן, וכדי להביא אותנו לתוך מלכותו של האל. רק לאחר שעבודת השיפוט של האל הכל יכול באחרית הימים תושלם, תגיע סוף כל סוף עבודתו של האל לישועת האנושות לסיומה. האל הכל יכול אומר, אף על פי שישוע עשה עבודה רבה בקרב בני האדם, הוא רק השלים את גאולת האנושות כולה, והיה לקורבן החטאת של האדם. הוא לא ריפא את טבעו המושחת של האדם. על מנת להושיע את האדם מהשפעתו של השטן באופן מלא, לא רק שישוע צריך היה לקחת על עצמו את חטאי האדם כקורבן חטאת, אלא שאלוהים צריך היה לעשות עבודה רבה יותר, כדי להשלים את ריפוי האדם מטבעו שהושחת על ידי השטן. על כן, לאחר שאלוהים מחל האדם על חטאיו, אלוהים חזר לבשר ודם כדי להוביל את האדם לעידן חדש, והתחיל את עבודת האיסור והמשפט. והעבודה הזו הביאה את האדם למישור נעלה יותר. כל מי שנשמע לריבונותו של אלוהים,
יענה מאמת נעלה יותר, ויקבל ברכות רבות יותר. בני האדם האלה יחיו באור באמת ובתמים, ויזכו באמת, בדרך ובחיים. באמצעות העבודה הזו של משפט ואיסורים, האדם יכיר באופן מלא את המהות המזוהמת והמושחתת שבתוכו, ויהיה מסוגל להשתנות לגמרי ולהיטהר. רק כך, האדם יוכל להיות ראוי לשוב בפני כס מלכותו של אלוהים. כל העבודה שנעשית כיום נועדה לכך שהאדם יוכל להיטהר ולהשתנות. באמצעות משפט ואיסורים של דבר האל, וכן זיכוך, האדם יכול להשליך מעליו את שחיתותו ולהיטהר. במקום להתייחס לשלב זה של העבודה כשלב של ישועה, יהיה זה הולם יותר לומר שזו עבודת טיהור. מהותה של עבודת האיסורים והשיפוט של אלוהים היא לטהר את האנושות למען יום המנוחה האחרונה. אחרת, האנושות כולה לא תהיה מסוגלת לנהוג כל אחד לפי סוגו או לבוא למנוחה. העבודה הזו היא הנתיב היחיד של האנושות לבוא למנוחה. רק עבודת הטיהור של אלוהים תטהר את בני האדם מרשעותם, ורק עבודת האיסורים והשיפוט שלו תשפוך אור על רכיבי המרדנות בקרב האנושות, וכך תפריד את מי שניתן להושיע אותו ממי שלא ניתן להושיע אותו, ואת מי שישאר ממי שלא יישאר. כשעבודה זו תסתיים, בני האדם שיותר להם להישאר יתוארו, וייכנסו למצב נעלה יותר של אנושיות, שבו הם ייהנו מחיי אנוש נפלאים יותר על פני האדמה בפעם השנייה. במילים אחרות, הם יתחילו את יום המנוחה האנושי שלהם, ויתקיימו לצד אלוהים. לאחר שמי שלא יורשו להישאר, יקבלו איסורים ושיפוט, מהותם האמיתית תחשף לגמרי. לאחר מכן, כל אלה יושמדו, ובדומה לשטן, הם לא יורשו עוד לשרוד על פני האדמה. האנושות בעתיד לא תכלול עוד טיפוסי אנשים כאלה. בני אדם כאלה לא כשירים לבוא לארץ המנוחה הסופית. והם לא כשירים לבוא ליום המנוחה שאלוהים והאדם יחלקו. מפני שהם מושאים לענישה, ומפני שהם הרשעים. העבודה הסופית שלו להענשת הרע ותגמול הטוב נעשית כולה על מנת לטהר לגמרי את כל האנושות, כדי שהוא יוכל להביא אנושות קדושה לגמרי למנוחת נצח. השלב הזה בעבודתו הוא עבודתו המכרעת ביותר. זה השלב הסופי של כל עבודת הניהול שלו. דברי האל הכל יכול ברורים מאוד. בעידן החסד, עבודת הגאולה של ישוע אדוננו הוגבלה למחילה על חטאי האדם. עבודת השיפוט של האל הכל יכול באחרית הימים היא שתטהר לחלוטין ותושיע את האנושות. דברי האל הכל יכול שופטים את האדם וחושפים את האופי והמהות המרדניים ומתנגדי האל שלו, ומאפשרים לנו להכיר את הטבע השטני ואת השחיתות שלנו. הוא מראה לנו שאנו מלאי טבע שטני, כמו שחצנות, ערמומיות ורשעות, ללא בדל של צלם אנוש. זו הדרך עבור אנשים לראות את האמת בדבר עומק השחטתם בידי השטן, כדי שיוכלו באמת לתאב את עצמם ולפתח חרטה אמיתית, ואז לחזור בתשובה לאלוהים. אז הם יווכחו כמה האמת יקרה, והתמקדו בניגה לפי דברי האל וכניסה אל מציאות אמת. זה יאפשר להם להיפטר בהדרגה מהטבע המושחת שלהם ולהתחיל לשנות את טבע חייהם, ובסופו של דבר להיות מסוגלים להישמע באמת לאלוהים ולראות אותו ולחיות על פי דבריו. ככה יוכלו אנשים לסלק מעליהם לחלוטין את כוחות השטן ולהיוושע לגמרי בידי אלוהים. ואז להיות מוגנים על ידי האל ולשרוד את האסונות הגדולים של אחרית הימים, ולהיכנס אל היעד היפהפה שאלוהים מכין עבור האדם. זה מגשים את הנבואה בספר ההתגלות פרק כ"א פסוקים ג' עד ו'. ושמעתי קול גדול מן הכיסא אומר, הנה, משכן האלוהים עם בני אדם, וישכון עמהם. הם היו לו לעם, והוא האלוהים יהיה עמהם. וימחה כל דמעה מעיניהם, והמוות לא יהיה עוד.
גם אבל וזעקה וכאב לא יהיו עוד. כי הראשונות עברו. אמר היושב על הכיסא, הנני עושה הכל חדש. אמר אליי, כתוב, כי הדברים האלה נאמנים ואמיתיים הם. הוסיף ואמר אליי, היה נהיה, אני האלף והתו, הראשית והתכלית. אני אתן לצמא ממעיין המים של החיים, חינם. כאן אלוהים אומר, היה נהיה. זה שונה לחלוטין ממה שאמר ישוע אדוננו על הצלב, והיא המילה נשלם. אלה הקשרים שונים ועולמות שונים. כשישוע אדוננו אמר נשלם על הצלב, הוא דיבר על השלמת עבודת הגאולה שלו. לעומת זאת, המילים היה נהיה בספר ההתגלות, הן בעצם דברי האל שמדבר על השלמת עבודתו לישועת האדם. כשהמשכן של אלוהים יהיה עם בני האדם, הוא יחיה בקרבם, והם יהיו האנשים של מלכותו. מקום בו לא יהיו עוד דמעות, מוות או סבל. זהו סימן ההיכר היחיד לכך שהאל השלים את עבודת הישועה שלו. בנקודה הזו צריך להיות ברור לכולם שהטענה שכוונת דברי ישוע אדוננו על הצלב היא שעבודת הישועה של האל הושלמה, מנוגדת לחלוטין למציאות של עבודת האל, והיא אך ורק תפיסה אנושית. זוהי פרשנות שגויה מטעה ומוליכת שולל לדברי אדוננו. ואין לדעת כמה אנשים היא מוטטה. אותם אלה שנצמדים אליה בעיוורון מוחלט, ממתינים שאדוננו יופיע לפתע על ענן כדי להילקח מעלה לתוך מלכותו, וכל הזמן מסרבים לבחון את האמיתות הרבות שמבטא האל הכל יכול, יפסידו לחלוטין את ההזדמנות שלהם לפגוש את אדוננו. וכמובן, הם לעולם לא ימלטו מחטא ולא יבשעו לגמרי. וכך חיים שלמים של אמונה יסתיימו בלא כלום, כשבוודאות יפלו לתוך האסונות ויסולקו על ידי אלוהים. האל הכל יכול אומר, המשיח של אחרית הימים מביא חיים, ומביא את דרך האמת התמידית והנצחית. האמת הזו היא הנתיב שבו האדם יזכה בחיים, הנתיב היחיד שבו האדם יכיר את אלוהים, ושבו האדם יישא חן בעיני אלוהים. אם אתם לא מחפשים את דרך החיים שהמשיח מעניק באחרית הימים, לעולם לא תזכו באישורו של ישוע, ולעולם לא תהיו ראויים להיכנס בשערי מלכות השמיים. משום שאתם גם בובות על חוט, וגם אסירים של ההיסטוריה. בני אדם שנעלים ואותיות מכתיבים את מעשיהם, ואשר כבולים להיסטוריה, לעולם לא יוכלו לזכות בחיים, ולעולם לא יוכלו לזכות בדרך החיים הנצחית. זאת משום שיש להם רק מים עכורים, שאליהם נצמדו במשך אלפי שנים, במקום מי החיים הזורמים מכס המלכות. בני האדם שלא יזכו במי החיים, יישארו לנצח גוויות, כלי משחק בידי השטן ובני גיהנום. אם כן, כיצד הם יכולים לראות את אלוהים? אם אתם מנסים רק להיאחז בעבר, להותיר את הדברים כפי שהם על ידי עמידה במקום, ואינכם מנסים לשנות את המצב הקיים, ולהשליך מעליכם את ההיסטוריה, האם לא תהיו תמיד נגד אלוהים? שלבי עבודתו של אלוהים הם רחבי היקף ורבי עוצמה, כמו גלים נשברים ורעמים מתגלגלים. אך אתם יושבים ומחכים להרס מבלי לפעול, נצמדים לטיפשותכם ונמנעים ממעשה. כיצד תוכלו להיחשב כך למי שהולכים בעקבותיו של עשה? כיצד אתם יכולים להצדיק את האל שבו אתם נאחזים כאל שהוא תמיד חדש ולעולם לא ישן? וכיצד יכולות מילות ספריכם המציבים להעביר אתכם לעידן חדש? כיצד הן יכולות להוביל אתכם לחיפוש אחר שלבי עבודתו של אלוהים? כיצד הן יכולות להעלות אתכם לשמיים? הדברים שאתם אוחזים בידיכם הם אותיות היכולות לספק רק נחמה זמנית, ולא אמיתות המסוגלות להעניק חיים. כתבי הקודש שאתם קוראים בהם יכולים רק להעשיר את שפתכם, לא דברי פילוסופיה שיכולים לסייע לכם להכיר את חיי האדם, ועל אחת כמה וכמה, אינם הדרכים שיכולות להוביל אתכם לשלמות. האם הסתירה הזו לא גורמת לכם להרהר?
האם היא לא מאפשרת לכם להבין את התעלומות הטמונות בה? האם אתם מסוגלים להביא את עצמכם לשמיים ולפגוש את אלוהים בעצמכם? אם אלוהים לא יבוא, האם אתם יכולים לקחת את עצמכם לשמיים? כדי ליהנות משמחה משפחתית עם אלוהים? האם אתם עדיין חולמים כעת? אני מציע לפיכך שתפסיקו לחלום ותביטו במי שעובד כעת, במי שמבצע כעת את עבודת הושעת האדם באחרית הימים. אם לא תעשו זאת, לעולם לא תזכו באמת, ולעולם לא תזכו בחיים. אז זהו זה, עד כאן להיום. תודה לכם על הצפייה. אם אתם תרצו ללמוד אמיתות נוספות, או אם יש לכם שאלות, נשמח לראות את ההערות שלכם פה למטה. להתראות בפעם הבאה.